אחד מהם רואה על השיש בננות, אומר לי, אפשר לאכול אחת? אמרתי לו, כן, אתה יכול לאכול אחת. מה הילדים אומרים? הגדול קצת יותר נלחץ, הקטנה לא ממש הזיז לה, הייתה עסוקה בטאבלט שלה. מה שכן הפחיד אותם קצת זה הנשק. היה איזה קונסיליום שלהם ליד הממ"ד די בהתחלה, דיברו בערבית, והבן שלי שואל אותי, הם עכשיו חושבים איך להתנצל? אמרתי לו שכנראה שלא. הם היו אצלי בערך שעתיים. בסוף השעתיים האלה, אחד מהם סוגר לי את הממ"ד, והם יוצאים. לא. וזהו, הם נכנסים, ואני אומרת להם, יש לי פה שני ילדים. הדבר הראשון שאני אומרת להם, לא, באנגלית. הם מסתכלים, ואז אחד אומר לי באנגלית, אל תדאגי, אני מוסלמי, אנחנו לא נפגע בכם. זה תפס אותי מצד אחד בהפתעה, מצד שני זה הוריד לי הרבה לחץ, וישבתי עם הילדים שלי, והמחבלים הביאו כיסא מהפינת אוכל, היה מחבל חמוש כל הזמן